בבוקר ביום ב' אמא העירה אותי בשמונה, התלבשתי לבד ושתיתי לבד, אכלתי לבד את הכל, שתיתי שוקו, עשיתי לי צמות, אכלתי ארוחת בוקר, שתיתי את התה, אכלתי את הכל. אמא עשתה לי צ'אנסים, ובסוף אני הלכתי לגן. ביי להתראות, שלום ותודה, אני הולכת כבר ילדה גיבורה, לא בוכה בשום אופן לשיווק, אבל הנה לה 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 זהו. יפה מאוד.